אז אני יציק, אני בן 27, לומד בממשל בינלאומי. ואתם יודעים מה, אני לא יציג את עצמי, אני אגיד למה אני בוחר להיות יושב ראש ולמה אני בוחר לשבת בכיסא הזה היום. בשנים האחרונות חלק מהנהלה באגודה שם את האגודה מעל הסטודנטים במקום למען הסטודנטים. ואני מזכיר שגם כתוב בתקנון שאגודת הסטודנטים הוא בשביל כל הסטודנטים. שאני רואה שהתמונות תמיכה ברשתות החברתיות של הקמפיין השני הן תמונות של כולם מאגודה. הכל ברור לי. לא יכול להיות שאגודה תהיה פלטפורמה לרדיפת אינטרסים אישיים, ובמיוחד לא על מחיר של סטודנטים. ואתם יודעים מה? ההנהלה של אגודה, חלק מהנהלה של אגודה, נכשלו בגדול בלאחד את הבינלאומי והישראלי. וזה בעיה עיקרי שעובר שנה אחרי שנה. כשאנחנו התחלנו תהליך את הבחירות, אז חלק מהנהלה של אגודה פנו אלינו וביקשו מאיתנו לא לדבר באנגלית בדיבייט, לא בפתיחה ולא בסיכום, כי זה לא שפה הרשמי של הבינתחומי. די. מספיק עם השטויות. You talk the talk, but you don't walk the walk. זה לא יהיה אנשים שיחדו את הבינלאומי והישראלי. מעבר לזה, הקמפיין השני משתמש שוב, סתם, עם המושג של שינוי וחדשנות כמו כל קמפיין בכל שנה. אבל זה כבר 2019. אנשים לא נופלים לזה יותר. אחרי שנה ושנה שלא קרה שינויים. שי, אתה 3 שנים באגודה. היית השנה מנהל מחלקה. ריקי, את 3 גם שנים באגודה. שנתיים באגודה, והיית בתפקיד מאוד מאוד בחירה. בחירה כמו שי. המשך. היית בתפקיד מאוד מאוד בחירה. ועדיין. ואתם קוראים להוביל למציאות חדשה. השאלה שלי, זה המציאות שאתם בניתם. למה הסלוגן שלכם לא להמשיך את המציאות? סטודנטים יקרים. אנחנו כולנו סטודנטים. אנחנו אוהבים את כל אחד ואחד ואחד. והסיבה למה שאנחנו יושבים פה היום זה בדיוק זה. אני מבקש דבר אחד. אל תבחרו חברים. תבחרו נכון. תודה רבה. תודה רבה לשני הצוותים. ואנחנו עוברים עכשיו לשלב השאלות והאימותים. אני מזכיר שיש ברשותכם 1 דקה לענות על השאלה. לכל אורך הסבב, הסדר נבחר מראש, בנוכחות יושב ראש ועדת הבחירות, קמפיין הכחול, אתם תשאלו ראשונים, יש לכם 1 דקה לשאול שאלה, ולאחר מכן יהיה לכם 2 דקות לענות עליה. אחר כך, לכם יהיה 1 דקה לשאול שאלה, ולכם יהיה 2 דקות לענות עליה. קמפיין הכחול, שאלה שלכם, בבקשה. כמו ששימון אמר בפתיחה שלו, ש... דיברנו עם המון סטודנטים לפני שהחלטנו שאנחנו רוצים לרוץ לתפקיד, וגם אחרי, שזה גם רק עודד אותנו, שהמון המון המון סטודנטים פנו אלינו, והקהילה, שזה די מופתע, הקהילה הכי גדולה שפנו אלינו, ואמרו לנו שעד עכשיו לא הקשיבו לנו, זה הקהילה הדתית בבינלאומי, בבינתחומי, סליחה, גם בבינלאומי וגם בבינתחומי. הם טוענים שבאמת לא מביאים להם את המקום להתפלל, הבית כנסת שהם נמצאים בו זה מקלט קטן. הם צריכים לקחת את הספר תורה מהבית כנסת, לטייל בקמפוס ולהיכנס לכיתה ולהתפלל. עכשיו, אני בתור בן אדם מסורתי, הדבר הזה לא מקובל עליי. ואני לא ראיתם ולא שמעתי דבר אחד שאתם אמרתם, יכול להיות שאמרתם, פשוט לא שמעתי, על העניין של הקהילה הדתית ומה אתם מתכוונים לעשות מבחינת הבית כנסת. תודה רבה, איציק. תשובתכם, 2 דקות. אין בעיה, תודה על השאלה. אני אגיד שגם אנחנו ישבנו ודיברנו עם המון המון סטודנטים לפני, אחרי, לא ידעתי שאנחנו מודדים פה בתחרות, אבל כן, יש פה קהילה מאוד מאוד גדולה, שאפילו דיברתי איתם שבוע שעבר, ה-JLIC, אתה בטח מכיר אותם. בוא נתקן לך רגע את הטעות. יש להם כיתה להתפלל כל בוקר, כיתה S1, למטה בספרייה, הלכנו ובדקנו. יותר מזה, אחרי שישבתי ודיברתי עם כמות גדולה מאוד של סטודנטים במהלך ההפסקה, הלכתי וניסיתי גם למצוא להם פתרון לכיתה אחרת. זה בראש שלי, כריקי, ראש מחלקת אדמיניסטרציה כרגע. מה יהיה בעתיד?
כן, אני אשאף שיהיה להם מקום. יותר מזה, אמרתי להם שהם יכולים גם ללכת לחדר שלנו במעונות של האגודה, שהוא פתוח לכלל הסטודנטים. אני אגיד לך אבל משהו אחר. המדיניות של המרכז הבינתחומי, לא של האגודה ולא של ריקי ושי, היא מדיניות שלא לוקחת לא צעד פוליטי וגם לא צעד דתי. ולכן אתה גם יכול לראות שאין כאן אזורי תפילה לאף דת אחרת. הייתי מאוד רוצה, גם שי וגם אני, שכל קהילה, לא משנה איזו, תרגיש בנוח בבינתחומי, תרגיש שזה באמת הבית שלה. ולכן, כמובן שנמשיך לקדם. אבל להגיד שמתעלמים לחלוטין, ממש לא נכון. אני אגיד יותר מזה, משפט אחד אחרון. ארגון הלל, שעבד כאן עד לפני כמה חודשים, אולי אתם מכירים, היו עושים פה ארוחות שישי פעם בחודש בקמפוס. לא יודעת אם אתם הייתם. אני השנה הייתי כמעט בכל ארוחה. ישבתי שם עם סטודנטים של הבינלאומי, סטודנטים ישראלים, דתיים, חילונים, שומרי מסורת, והבנתי מה הם צריכים, דיברתי איתם. איך אני יכולה לעזור? עזרנו להם בהמון המודרכים גם מחוץ לקמפוס. אז לא צריך להתקבע על הקמפוס, אבל בטוח נהיה פתוחים לשמוע. תודה רבה, ריקי. השאלה שלכם אל הקמפיין השני, יש לכם דקה לשאול אותה, ולכם כן, יהיה לכם שתי דקות. בבקשה. תודה. איציק ושימון, בבחינת המצע שלכם, מצאנו כמה נקודות שבלבלו אותנו, והאמת הם עלו כאן כמה פעמים. קהילת הבוגרים. אתם רוצים להקים קהילת בוגרים חזקה, לפחות כמו הרווארד, כך לטענתכם, כאשר זו כבר קיימת, ואף מונה 25 אלף בוגרי המרכז. הקהילה גם יוצרת אירועים ייחודיים, ורק בחודש שעבר קיימה אירוע סי בניו יורק. דבר נוסף, שיתופי פעולה עם אגודות אחרות. בתור מישהי וגם שי שהם חברי הנהלה ונכחו בכל סמינרי התאחדות הסטודנטים הארצית השנה, ולא זכור לי שראיתי אתכם שם, איך אתם יודעים להגיד שאין שיתופי פעולה? שאגודות אחרות לא באות ללמוד מאיתנו ואנחנו גם לומדים מהם? אני יכולה להגיד לכם, אנחנו יכולים להגיד לכם, ששיתופי פעולה כאלה כבר קיימים. אנחנו בשיח מתמיד עם אגודות. בבקשה. אני מגיעה לכל רחבי הארץ. נקודה אחרונה שהייתי רוצה להגיד, זה לגבי התקציב. אז אני אגיד לכם שכיום, 2019, תקציב האגודה עומד על 2.5 מיליון שקלים. להגדיל זה בהכרח על חשבון הסטודנט, ולהגדיל את הכסף שאנחנו גובים בתחילת שנה. השאלה שלי זה האם בכלל בדקתם וחקרתם את הארגון שאתם שואפים להנהיג? האם אתם מכירים לעומק את התהליכים הקיימים? ואם כבר בדקתם וחקרתם, האם אתם גם יודעים שיש תהליכים שציינתם במצע שלכם, שניסינו ונכשלו מסיבות שונות, כמו קורקינטים, כמו חדר כושר בקמפוס? איך אתם רוצים להנהיג אגודה, ארגון, שאתם לא מכירים? תודה רבה, ריקי. אני רוצה קודם כל, לפני שאני עונה לשאלה, שאלת פה 5 שאלות, וצמצמת את זה לשאלה אחת. לא, יש כאן עובדות, עובדות. יש פה סימן שאלה אחת כל ה... אז קודם כל לשאלתכם. האם אנחנו בדקנו? ברור שבדקנו. זה לא שאלה. זה לא שאלה, נכון. לגבי... לא, לא. שנייה. עכשיו זה הזמן שלהם לענות, בלי הפרעות. אם השאלה שלכם זה האם בדקנו, האם הכרנו, האם שאלנו אנשים, האם באמת הסתכלנו מה שקורה, התשובה היא ב-100% ב-1000%, כן. אז אולי אני אחדד את השאלה, כי שאלה... לא, את שאלת את השאלה, תני להם לענות. אוקיי, זאת לא השאלה. הזמן שלהם. קודם כל. כן. עכשיו, לגבי מה שאמרתי, מה הדבר הראשון שציינת? ארגון בוגרים. ארגון בוגרים. אני אמרתי שאתם... כן, יודעים את השאלה. ארגון קיים, אתם רוצים להוציא את כסף? שי, תודה. לא, הראשון לא צריכים להוציא כסף להקים ארגון בוגרים, כמו שאנחנו רוצים. מה העניין של ארגון בוגרים? ואני יודע איך ארגון בוגרים עובד פה, ויש פה ארגון בוגרים, אבל שים לב, יש הבדל בין קהילה לארגון. תרשו לי לענות. אנחנו לאורך כל הדיבייט, מכבדים אתכם, תכבדו אותנו. בסדר. הנקודות היו, קהילת בוגרים, שטאפים, תקציב. בסדר. קהילת בוגרים, הכוונה שאני רוצה, ושימון רוצה, אנחנו רוצים, ש... בוגר מהבינתחומי, שעכשיו מקים עסק, משתמש עם עורך דין של הבינתחומי, משתמש עם עורך חשבון של הבינתחומי, משתמש עם מישהו ממדעי מחשב של הבינתחומי, מישהו מפסיכולוגיה, צריך מישהו מקיימות, הוא משתמש אך ורק עם מישהו מקיימות. זה החוזק שיש בהרווארד, זה החוזק שיש בייל, וכן יש פה קהילת בוגרים, אבל אני מכיר המון בוגרים. ואני יודע איפה הם נמצאים היום, והם לא נמצאים בחברות שבעל העסק שלהם זה מהבינתחומי. אין את הדבר, יש מקור ללכת, אני מסכים. יש מקור ללכת ויש מקור לחפש, אבל הוא לא חזק, הוא לא מספיק חזק. דבר השני שאתה במגודה, איך אני יודע? דיברתי איתם. דיברתי איתם. ואני לא רוצה לצטט מה שמונו לי. כי אנחנו יושבים פה בפורום רשמי.
אבל אם אתם, אם אתם חושבים שטאפ זה לשבת בישיבה פעם בחודש, זה לא שטאפ. שבאים לפגוש אותנו, זה לא נחשב שטאפ. מה שנחשב שטאפ, שאם אתם יודעים, סתם לדוגמה, שעכשיו רץ חוק בכנסת על להוריד את המחירות של המעונות. למה אנחנו לא, ביחד עם אגודות אחרות, יושבים שם בכנסת ומייצגים אותם? זה שטאפ. אוקיי. מה היה הדבר השלישי? שתי מילים על תקציב, וזהו. מה היה שאלה על תקציב? נתנו איזו עובדה על התקציב שהוא כבר... שאי אפשר להגדיל אותו. אז עוד איך אפשר... ריקי, את טועה. אפשר. תודה רבה. תודה רבה לשני הצדדים. אתה נעבור לשלב הצהרות הסיכום, קמפיין הצהוב. עוברים להצהרת הסיכום של הקמפיין הכחול. בבקשה. כששואלים אותי מה זה אנשים מוצלחים, בעיקר יש שתי סוגים. יש אנשים שיודעים איך לעבוד במסגרת. במסגרת שהיא טובה, במסגרת שהיא טובה. ויותר מזה, הם מצליחים בזה, והם מצליחים לשפר אותו. בהזדמנות זה אני רוצה להגיד תודה רבה לריקי ושי, לכל העבודה שאתם עשיתם. במיוחד בסוף הדיבט, אחרי ששמענו עוד יותר. תודה לכל מה שעשיתם, בתוך המסגרת. יש סוג אחר של אנשים. אנשים שלוקחים את המסגרת שבהם נמצאים, מזהים את הפוטנציאל שאפשר לקחת אותו, ולהרחיב את המסגרת הזה למקומות שאפילו לא דמיינתם. אנחנו האנשים שיכולים לעשות את זה. לקחת את המסגרת של האגודה, איפה שנמצא היום, ולשים אותו לאיפה שהוא צריך להיות ב-2020.